פרשת נשוא מלאה בבעיות, בעיות של היחיד, של הנשפחה, איש הסוטה, נזיר, טמא נפש, גזלן, כל מיני בעיות, והתורה נותנת לנו הדרכה כיצד לטפל בכל בעיה ובעיה בפני עצמה. יש לנו טיפול מיוחד לכל סוג של חריגה מן הנורמה. זה יפה מאוד, אבל כאשר האדם עסוק כל הזמן אך ורק בפתרון הבעיות של היחיד, הוא שוכח את השייכות שלו אל הכלל. כל אחד רואה רק את הבעיה הפרטית שלו. ולכן, על מנת לרפא את החיסרון הזה, אחרי שהתורה נותנת לנו רשימה של פתרונות, של מרשמים כיצד לפתור את הבעיות של היחיד ושל המשפחה, מיד לאחר מכן התורה חוזרת אל פרקת הכהנים. וברכת הכהנים היא ברכה כללית לכל ישראל. הכהנים רואים תמיד את המבט הכללי, את ההיקף של כל החברה כולה. ומתוך ההיקף של כל, הברכה, של כל, של כל החברה כולה, כה תברכו את בני ישראל, מתוך כך גם מגיעה הברכה לכל אחד ואחד. ברכת הכהנים מתחלקת לשלוש מדרגות. יברכך השם וישמרך, וישמרך. זאת הברכה הראשונה. הברכה הזאת היא ברכה על העושר, אומר רש"י, יברכך, ירבו נכסיך וישמרך מן הגנבים. זאת ברכה חומרית פשוטה ראשונית. עליה לא נאמר שם, לא נאמר פניו של השם. נאמר יברכך השם, אבל לא נאמר פני השם. לעומת זה, כאשר אנחנו עוברים לברכה הרוחנית, יאר השם פניו אליך ויחונקה. בברכה השנייה שהיא ברכת ההערה הרוחנית, מה שמגיע לנו על ידי לימוד תורה, כבר פני השם מוזכרים. אבל זה לא סותר את הצורך קודם כל בפתרון השאלה של הרכוש הפרטי, הבסיס הכלכלי של האדם. אחרי שתי הברכות האלה, אנחנו עולים אל גילוי הסגולה הפנימית שבכל אחד מישראל. יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. זאת היא הברכה השלמה, הבנויה על שלושת הרבדים של הנפש שמכונים במקורות הפנימיים נפש, רוח ונשמה. נפש כנגד יברכך, רוח כנגד יאר, ונשמה כנגד יישא השם פניו אליך, וישם לך שלום.